אני לא רוצה לשפוט את זה שסיפר לי. אבל יצאתי משיבה לפני זמן מסוים, אני לא רוצה להגיד זמן שלא יקשרו את זה ללוז שלי. הגעתי עם הבן שלי לאוטו. אני בא לפתוח דלת, אומר לי מישהו, אומר לי, אני יכול דקה אותך? אמרתי לו, כן, צדיק. אומר לי, רבנו, הבאת לו אותו בול, הבאת לו אותו. רבנו, אני גאה בך, רק אתה... אמרתי לו, למי הבאתי בול? מה בול? אומר לי, לאבא. אמרתי לו, למה חס שלום? מה אמרתי? אני לא יודע מי זה אבא. אני יודע שזה, אני יודע, אבל... אומר לי, מה אני לא יודע? דיברת על מידה כנגד מידה. אמרתי לו, נכון חיים שלי, דיברתי על מידה כנגד מידה, אבל אני לא מכיר את האבא. אני לא יודע מי זה אבא. אני יודע שהוא קבר את הבן שלו היום. אז למה דיברת על זה בשיעור? אמרתי לו, מה אתה רוצה לבוא לסוכת אבלים, אני אספר להם פרשת השבוע? אני אבוא לסוכת אבלים, אני אתחיל לדבר איתם עכשיו על ההלכה? מה? זה המקום שפותחים פה את הלב. והחי ייתן אל ליבו, כתוב בקהלת זין ב'. פה, בבית האבל. אז אני מדבר איתם על כיבוד הורים. על מידה כנגד מידה, על לא לצער, על אמונה. מה מדברים בסוכת אבלים? מה ציפית שאני אדבר? זה כל השיעור, סוכות אבלים, אני בא לחזק. אומר לי, מה, אתה לא יודע את הסיפור פה? אמרתי לו, לא צדיק, שאני יודע שאבא קבר בן, באתי בשבעה. יא, אומר, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין, אתה יודע על מה דיברת פה היום? אתה דיברת על האבא! אמרתי לו, צדיק, מה דיברתי על... שלא יפגע אבא, לא מסכן, מסכן כבר בן, יש עוד מה לפגוע בו. אומר רבנו, זה אבא הזה בתוך 4 שנים יושב כבר פעם שנייה לילדים שלו. אמרתי לו, באמת? אמר לי, כן, הוא לפני 4-5 שנים כבר את הבת שלו. הלכה ממנת יתר. אמרתי לו, מה אתה אומר? מה אתה אומר? אמר לי, כן, והבן דודי איך הוא מת? אמרתי לו, לא. הוא אומר לי, הוא התאבד. אמרתי לו, למה אתה נראה לי שמח? למה אתה נראה לי מחייך? לא הבנתי. למה זה נראה לך? אמר לי, הרב, אני אגיד לך יותר מזה, רק שתתחזק על מה שדיברת היום. אמרתי לו, מה? שיעור שלך אמת. אמרתי לו, מה? אמר לי, זה יש לו 3 ילדים. נשאר לו עוד בן אחד, והבן שיש לו לא היה בשבעה היום. אמרתי לו, למה? אמר לי, הוא מיושפז, מושפז, יש לו בעיות נפשיות, הוא פסיכיאטרי. אמרתי לו, תגיד לי, למה, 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 למה? אמר לי, אתה יודע למה הוא ככה סובל? אמרתי לו, למה? מאיפה אתה יודע חשבונות שמיים? הוא אומר לי, לפי השיעור שלך. אתה אמרת, מי שעושה רע מקבל רע. מי שעושה טוב מקבל טוב. אתה אמרת היום בשיעור, מידה כנגד מידה, אתה צעקת פה 36 דקות. אני לא באתי לשיבה כי באתי לנחם את האבא הזה. אני לפחות מודה, אני אמיתי, הוא אמר לי. אני באתי לשיבה כי אני עוקב אחריך בטיק טוק. אמרתי לו, עד כדי כך? אמר לי, כן, אתה יודע מי זה אבא הזה? אמרתי לו, לא. אבא הזה מחר סמים מאז שהיה קטן, 40-30 שנה. הוא גמר פה את כל השכונה שלנו. את כל העיר הוא גמר, הסוחר סמים הזה. יש פה ילדים מתו בגללו. יש פה ילדים התאבדו בגללו. יש פה נערים שהאימהות קברו אותם ממנת יתר. הרב, איך אמרת היום? מי שעושה רע עושים לו רע. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. אני באתי לפה רק להוכיח לעצמי שהקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. סליחה אם אני נראה לך שופט. פשוט יש לי אחיין. אחיין מכור בגלל האבא הזה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר מי שמצייר ידע, צער מחכה לו בפינה, הצער ממתין לך, צער ממתין לך.